מנסה להסביר למה כסף זה דבר רע. מה זאת אומרת? אז קודם כל כמובן שצריך להגיד שכסף הוא דבר רע, בדיוק כמו שלחיות זה דבר רע, ובדיוק כמו שמים זה דבר רע, ובדיוק כמו ששמיים זה דבר רע, ובדיוק כמו כל שאר הדברים הרעים שיש בעולם. כל דבר שיש בעולם אפשר להגיד שהוא טוב, אפשר להגיד שהוא רע, וממילא גם כסף יכול להיות טוב וכסף יכול להיות רע. דהיינו, בעצם אני בא לומר שאני לא נותן קרדיט לכסף ואומר שהוא רע, כי הכסף הוא לא רע, שום דבר בעולם זה לא רע. מי שרע זה הבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו לוקח דבר שקיים והוא מחליט אם להפוך את זה לטוב או מחליט אם להפוך את זה לרע. שום דבר בעולם הוא לא רע מצד עצמו, כי לשום דבר אין כוח מצד עצמו. השאלה היא זה תמיד בכלי קיבול של הבן אדם. אם הבן אדם מתייחס לזה בצורה נכונה זה טוב, אם הבן אדם מתייחס לזה בצורה לא נכונה זה רע. ואף על פי כן, הפעם אני רוצה להסביר, למרות שכסף הוא לא טוב ולא רע, עכשיו אני רוצה להסביר למה כסף הוא רע. וכשאני רוצה להסביר למה כסף הוא רע, אני בעצם רוצה להסביר למה כסף גורם לאנשים להרגיש רע. והנושא, התשובה, השאלה, התשובה לשאלה למה כסף גורם לאנשים להרגיש רע, היא יותר פשוטה ממה שנדמה. להרגיש רע פירושו שהאדם לא מרוצה מהמציאות. טוב פירושו שהאדם מרוצה מהמציאות, רע פירושו שאדם לא מרוצה מהמציאות. זה הכל, זה כל הנוסחה של הטוב והרע. אם אתה רוצה את הדבר זה טוב לך, אם אתה לא רוצה את הדבר זה רע לך. אין אפשרות להרגיש רע בלי שלא תרצה את המציאות. אם אתה רוצה אותה, לא משנה מה זה, זה טוב. ואם אתה לא רוצה אותה, לא משנה מה זה, זה רע. גם אם ישימו אותך בגן עדן עם שלטים גדולים ויגידו לך אתה בגן עדן, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. ואם אתה בגיהנום, שלטים גדולים, גיהנום, גיהנום, אם אתה רוצה את זה, זה טוב. בשורה התחתונה, מה שמשנה זה אם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. וממילא זה אומר שככל שאדם פחות רוצה את המציאות, ככה רע לו יותר. וזאת הסיבה שכסף גורם לאנשים להרגיש רע. וכמובן, שלא מדובר על הכסף כנייר, הוא לא יכול לגרום לאף אחד לשום דבר. הכוונה היא ההתייחסות של אנשים לכסף. וכשאני אומר ההתייחסות של אנשים לכסף, הכוונה לכל האנשים, מכל הסוגים, מכל המינים, ההתייחסות של בני אדם לכסף גורמת לאנשים להרגיש רע. מהי בעצם, עכשיו הכסף, עכשיו למה בעצם הכסף גורם לאנשים להרגיש רע? מאוד פשוט. כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו מה הערך של הכסף, מה טוב בכסף. תשובה ראשונה, לדוגמה, כסף נותן לך שקט נפשי. שקט נפשי במה? שאם תהיה חולה ואם יקרה לך משהו, אז הכסף יכול לשלם לך את ה... לדאוג לך למטפל. הכסף יכול לדאוג לך לרופא טוב. הכסף יכול לדאוג לך לטיפולים טובים. הכסף יכול להאריך לך את החיים. ובעצם, זאת לדוגמה, זה דבר ראשון. מה טוב בכסף? וזה בעצם הסיבה הראשונה, מה רע בכסף. כי הכסף מאמלל את הבן אדם. הבן אדם טיפש. למה הבן אדם טיפש? כי החיים טובים. ואם תהיה בריא או תהיה חולה, זה טוב באותו מידה. ואם תסבול או לא תסבול, זה טוב באותו מידה. אבל באדם יש טיפשות, והטיפשות של הבן אדם אומרת לו, תקשיב, אתה רוצה להרגיש טוב, אתה חייב להאריך ימים. אתה רוצה להרגיש טוב, אסור לך להיות חולה. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה צריך שיהיה ככה ולא אחרת. עכשיו, השכל האמיתי, הפתרון האמיתי, בן אדם שמרגיש רע מכך שהוא מפחד להיות חולה ולמות, או מכך שהוא מפחד שיקרה לו איזה דבר רע, הפתרון האמיתי לדבר הזה, זה פשוט שתבין שהדבר הזה הוא לא רע, וזהו, וזה נגמר הדיון. אבל מה האדם עושה? הכסף מאמלל את הבן אדם, כי הכסף משריש באדם את המחשבה שבאמת הדבר הזה טוב, הדבר הזה רע. האדם רגוע כי יש לו כסף, והוא רגוע כי הוא אומר הכסף יציל אותי מהדבר הרע הזה, הכסף יעזור לי להשיג את הדבר הטוב הזה. עכשיו, ברגע שהאדם רגוע, מרגיש שקט נפשי מכך שהכסף יציל אותו מאיזה צרה, בעצם האדם מאמלל את עצמו, כי הוא מכניס לעצמו לראש שבאמת הצרה הזאת זו צרה. משל למה הדבר דומה? לילד שמדמיין שיש איזה שד שרוצה להרוג אותו. ואז מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו הרווחתי הרבה כסף, אני בכסף הזה ילך ויקנה נשק וילחם בשד. עכשיו, הכסף הזה ימלל את הילד, כי אם לא היה לילד הזה את הכסף, אז הוא אומר, אוקיי, אני לא יכול להילחם, לקנות כלי נשק ולהילחם בשד הזה, אז מה אני אעשה? אז הוא היה מחפש, זה בסוף מבין שאין פה בכלל שום שד. אבל בגלל שיש לילד איזה כסף, אז הוא אמר, או, הנה עכשיו אני אלך לקנות בכסף נשק ואני אלחם בשד. ובעצם מה הוא עשה? הוא ימלל את עצמו, הוא הכניס לעצמו לראש שיש שד, למרות שבכלל אין שום שד. זאת אומרת שהאדם בעצם, בביטחון שהוא פותח בכסף, בזה עצמו הוא מחזק אצל עצמו את תחושת הנפרדות של הטוב והרע.
ויכולים לבוא הרבה חוכמולוגים ולהגיד, כן, אבל אנחנו לא באמת בוטחים בכסף, אנחנו בוטחים באושר הפנימי שלנו, אנחנו בוטחים פה, אנחנו בוטחים שם, אבל זה לא משנה. הכסף מעוות לאדם את תפיסת הטוב והרע שלו. מצד האמת הכל טוב. והרצון, הכסף נקרא כסף כי האדם נחשף אליו, לפחות בשפה העברית. והכיסופים, הרצונות של האדם לכסף, הם בעצם התעודת ביטוח של החרדות ושל הסבל של האדם, שהאדם ימשיך לסבול. השטן בגיהנום חיפש תעודת ביטוח, גם הוא צריך לבטח את עצמו. השטן בגיהנום היה צריך תעודת ביטוח. הוא אמר, אוקיי, מה יקרה אם כולם יעזבו את גיהנום? אני צריך איזה ביטוח. אני צריך עכשיו ביטוח לבטח את עצמי שאנשים לא יעזבו את גיהנום. אחת מתעודות הביטוח, לשטן יש הרבה תעודות ביטוח, אחת מתעודות הביטוח בדירוג טריפל איי, אחת מתעודות הביטוח הטובות ביותר בעולם, היא הכסף. השטן אמר, או, אני אתן להם כסף, אני אתן להם לרצות כסף, והדבר הזה, זה התעודת ביטוח של השטן, שאנשים יישארו בגיהנום. כי כל זמן שאנשים רודפים אחרי הכסף, הם בעצם משרישים בתוכם את המחשבה שזה טוב וזה רע. וזה בעצם התעודת ביטוח של השטן, זה בעצם האזיק האלקטרוני שעוזק את האדם לוודא שהוא לא יצא מהכלא. כי ברגע שהוא רק ינסה, זאת אומרת, האדם נמצא בתוך בית כלא, הבית כלא זה הרצון העצמי של האדם, זה הבית כלא של האדם. האדם לא יכול לברוח מהרצון של עצמו, השיגעון של האדם, שאומר לו שזה טוב וזה רע, זה הבית כלא הגדול ביותר בעולם. והתעודת ביטוח של השטן שמכסח את הבן אדם, שאדם יישאר בגיהנום הזה שהוא סובל, שהוא אומר זה טוב וזה רע, זה אחת מתעודות הביטוח, זה הכסף. כי הכסף, שאדם רוצה כסף, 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 זה בעצם נובע מהטמטום שלו שהוא אומר זה טוב וזה רע, ולכן הוא צריך כל הזמן כסף. וזה בעצם התעודת ביטוח של השטן. אז זה דוגמה ראשונה, למה הכסף גורם לאדם להרגיש רע. עכשיו דוגמה שנייה, יש הרבה דוגמות, נביא עוד רק שנבין את החשיבה הכללית. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה טוב בכסף? כסף יכול לרכוש עבורי הנאות. לדוגמה, כסף מגדיל את היכולות שלי, כסף יכול לפתוח לי אפשרויות. יפה מאוד, עכשיו מצאנו עוד סיבה למה כסף גורם להרגיש רע. כל דבר ודבר שנדמה לבן אדם המשוגע, כי כולם משוגעים, אם בן אדם רוצה לדעת מה האמת, פשוט שישאל את עצמו שאלה, מה שהוא חושב ההפך זה נכון. בגלל שאתה משוגע, מה ששכל שלך אומר לך, צא מנקודת הנחה שרוב ככל הסוכים, מה שההפך זה נכון. לא צריך ממש לבדוק. מה שמשוגע אומר, כנראה שההפך זה נכון. זאת אומרת, אתה רוצה לדעת מה רע בכסף? יפה. תשאל את עצמך מה טוב בכסף? זה התשובה מה רע בו. לזה ככה זה עובד. אנשים כל כך טיפשים, שהדבר הכי רע נדמה להם שהוא טוב. הדבר הכי טוב נדמה להם שזה רע. עכשיו נחזור לשאלה עוד פעם. מה טוב בכסף? כסף מביא לך הנאות, כסף גורם לך ליהנות, כסף יכול לרכוש לך שמחה וכו' וכו'. אבל זאת הסיבה שהבן אדם בדיכאון בחיים, בדיוק בגלל החשיבה הזאת. כי האושר הוא פנימי, והאושר לא תלוי בשום דבר בעולם. ואם לא היה לבן אדם כסף, אם לא היה לו כסף, והוא היה מרגיש שהוא בדיכאון, והוא היה מרגיש משעמום בתסכול מהחיים, מה שהוא היה צריך לעשות, מאחר שאין לו כסף ואין לו יכולות לרכוש דברים, הוא היה צריך לגלות בתוכו את נקודת האושר הפנימית שתאפשר לו להיות מאושר תמיד. אבל הכסף מאמלל את הבן אדם, כי הכסף אומר לבן אדם, אתה מדוכה, אין בעיה, תקנה את זה, אתה מדוכה, תקנה את זה, ואז הכסף מסיח את דעתו של האדם מהדבר האמיתי. כי הכסף הוא יכול לרכוש עבורך רק דברים חיצוניים, הוא לא יכול לשנות את המציאות הפנימית. את המציאות הפנימית אי אפשר לשנות. את מה שאתה מבין את עצמך או לא מבין את עצמך לא משנה הסכום של הכסף, זה תלוי בדברים אחרים. הכסף יכול אך ורק לעזור לבן אדם לשנות את המציאות החיצונית, ואחת מהסיבות שאדם נחשף אל הכסף זה כי הכסף מאפשר לו לשנות את המציאות החיצונית. וזו עוד אחת מתעודות, וזה עוד אחת מהסיבות למה הכסף הוא בעצם תעודת הביטוח של השטן שאדם יישאר בגיהנום. כי הוא בעצם מעביר את הפוקוס של הבן אדם, את המיקוד של הבן אדם, במקום שהוא יבין שהוא צריך לשנות בתוכו משהו, הוא חושב שהוא צריך לשנות משהו במציאות שבחוץ. וכל הקונספט, כל החשיבה שבן אדם אומר, כן, בכסף, מה אני אעזור לי? הכסף שאני אוכל לקנות את זה, שאני אוכל לקנות את זה, זה מה שגורם לך לסבול, המחשבה שאם אתה תשנה את המציאות, זה יעשה לך יותר טוב. זה עצמו שורש הסבל שלך, כי הטיפשות, במקום להבין שהכל טוב באותו מידה, ולחיות בחיים טובים באמת, אז הבן אדם אומר, לא, אני רוצה את זה, ואם יהיה לי עוד כסף, יהיה לי עוד משהו. ובעצם בכך הוא מאמלל את עצמו. וכמובן שאפשר עוד להמשיך להעריך בדברים האלה, כי כסף לדוגמה גם מביא לבן אדם יותר הערכה עצמית, וגם בגלל זה הוא מאמלל אותו, כי מצד האמת אתה טוב תמיד. אבל ברגע שיש לך יותר כסף, אתה יותר מעריך את עצמך בגלל הכסף,
בעצם אתה טיפש, כי במקום להעריך את עצמך בלי סיבה, אהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בדבר, אתה מעריך את עצמך רק עם סיבה. בשורה התחתונה, מי שרוצה להבין למה כסף זה דבר רע, שישאל את עצמו למה כסף זה דבר טוב. וכל הסיבות שבגללם בן אדם חושב שכסף זה טוב, זה בדיוק הסיבה שכסף זה רע. ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי שאינו תלוי בשום דבר.